כן, אחרי שגדל בביתר ירושלים והגיע לכאן כחלוץ, גדל בביתר ירושלים כחלוץ והגיע לאחר מכן להפועל ירושלים, הפך להיות מגן שמאלי, מגן שמאלי בהחלט טוב, עם שחקנים חסרי ניסיון. דיסטלפלד, בוא רק נציין, הפליימקר של סיב אריה, שני חלוצים אצל חיים סילבס, ולכן מרכז ההגנה של הפועל ירושלים יצטרך לקבל שני בלמים. לא הגיעו הרבה אוהדים הערב לטדי, אבל לאט לאט זה הולך ומתמלא יותר. באדומים שחורים, דב זמיר בפעם הראשונה. דוזה מעל ילד דיין, אבל בסך הכל הייתה ברצף של 14 משחקים ללא ניצחון. ואז היא התייצבה. יוסיף אריה קיבל הרבה מאוד שקט. הנה פרסקי שחוטף את זה. מצוין, מאבד. זו ההזדמנות. עכשיו לוגסי יכול להפקיע. בועט! לרשת החיצונית, ויש שם קרן עם ההצלה הזו של נדב זמיר, הפועל חדרה מסוכנת. סדריק. סייטין אושיהו בצד הרחוק. יש הרבה אופציות להפועל ירושלים בהתקפה הזו, חוזז אחת מהן. זה את הכדור הזה, איזה יופי, פרדה נותן, הנה טוב, לאבו בועט לא להאמין, שערק לחלוטין, פעור לרווחה, תיבד לרשת ילד. ילד דן אל הדשא, ולא זוכה לחרטיס. אבל הוא עושה את העבודה שלו בסדר. עוד אחד מהכישונות שהפועל ירושלים צירפה, ראינו אותו בהפועל הפולה בעונה שעברה, והנה דון סדריק, דון סדריק לחוץ, הוא חיפש את הפינה הרחוקה, הוא ידע שזאת נקודת התורפה. נראה של מקדוניה הצפונית שהיה עוד 22. הנה זלקה לכן הרחוק, גם סביר לוקר שגדל מהפועל קריית שמונה. איזה כדור הוא שחרר? ביד, אה? המטרה אצלו, הליגה הצרפתית. כן? דב זמיר, יש לו פספורט צרפתי? ממליץ לו בחום. כל דלת שתיפתח לו, אפילו בנאציונלי, הליגה השלישית בצרפת, משם מגיעים הכוכבים הגדולים. אני הייתי ממליץ לו פחות, אבל לא נתווכח על זה. ליגה שנייה הייתי אומר לו, כן, אני רואה. עכשיו הליגה השלישית הוא יעביר שם יותר, יהיה לו קשה, זו ליגה קשה מאוד. אגב, מזכירה את הליגה שלנו? ליגה שנייה בצרפת. השלישית. הנה כדור עומק לידי לוגסי, זה טוב, וזה 1-0, גוטסווי דוניו בדקה ה-37, התקפת בזק של הפועל חדרה, הראשון לעונה לדוניו, הבישול הראשון לידין לוגסי, והפועל חדרה ביתרון בטדי. זוכר מה אמרתי לך רק? אתה זוכר, הקהל של הפועל ירושלים ירקוד, נראה את הקבוצה שלו רוקדת על המגרש, אבל אם בשליש הטוב הם לא מביאים שער, הם ישלמו ביוקר. שני חלוצים על שני בלמים, זה היתרון הגדול, והשלישי הוא לוגסי, שמוציא כדור חכם, יוצא מן הכלל. כמה דמיון לפליימקר הזה, שקודם הגיע לשני מצבים משמאל, עכשיו מימין מוציא כדור לפנדל, ודוניו, שהוא שמאלי ברגל, נועץ עם הפס של ימין, כדור אדיר. הפועל חדרה מאורגנת בסך הכל. מה זה מאורגנת? הראל שלום בכיסוי פנימה בקו 4 לוקח מדיסטלפלד את הכדור מהראש ומוציא את המתפרצת ונץ למתפרצת. הראל שלום לבד, ובואו נראה אם אדני יראה אותו. הנה ג'יימס אדני, זה יכול להיות השני של הפועל חדרה. אדני, אדני מחכה, נו, מי ייקח את זה? אולי דוניו? לחוץ. זהו, סגרנו 45 דקות ראשונות. גוטסווי דוניו עם ה-1-0 להפועל ירושלים בדקה ה-30, סליחה, להפועל חדרה בדקה ה-37. באילושיהו. אני זוכר את המשחקים הראשונים שלו שהוא נחת כאן. מהרגע הראשון הוא באמת משך את העין. גם הטיפול שלו בכדור ברמה גבוהה, הוא לא המגן שמתרוצץ לאורך הקווים.
תראה את הכדור הזה, תראה איזה יופי, בול לרגל שלו עד אלמגור, ואלמגור יודע לקנוב ימינה ולפעוץ, זה מה שהוא עושה, סוף סוף כדור שהולך אל המסגרת. אנחנו בדקה ה-54. רחוק מתן חוזז, אבל עכשיו הוא בפוזיציה קדמית יותר. תמיד נוטים להשוות את הקשרים הימנים עם רגל שמאל לעונות הקסומות של עומר אצילי ולכיבוש השערים. עומר אצילי לא היה מקבל ככה את הכדור, עומר אצילי היה זז בלי כדור לתוך הרחבה. מי כן היה מקבל ככה את הכדור? תהיה סבא שמוקע בצד ימין ומיד זזו מזה. ראינו שאיתן דהן עומד להיכנס בהפועל ירושלים, יש שם עוד חילוף אחד ש... מתוכנן, מלבד עידן דן. הפועל ירושלים עם מילוש יאו, רוצה את שער השוויון. יאו, מצליח להקביע, מצליח, וזה ברשת! ילד דן מתקן, הלך מצא מהמחצית הראשונה, ובדקה ה-60 קובע, 1-1 בטדי, הראשון העונה של ההולנדי. אמרת שאני מאוהב, אני רוצה שתזכיר לי אילו שיהו. עכשיו תבין למה עבודה שקטה, הוא לא מגיח הרבה, הוא לא מתרוצץ הרבה, אבל שהוא מגיח והוא מגיע, תראה מה הוא עושה. הראל שלום עומד נכון בחצי תפנית, אבל יאו עם הצעדים ארוכים מקפיץ לרחוק. הטעות של אמפוג'י שזכה כאן למחמאות, אבל בכדור רוחב אדון דן עוד מעט ייכנס עם אופק ביטו. זיו ארי רוצה הכרעה. הנה חוזץ. זה יכול להיות השני, יש שם נבדל. הנגל הונף, נכון. היה נבדל של ילד דן. היית עושה שינוי אחרי שער שוויון? למה לא מחכה עוד כמה? זה הדילמה של זיו ארי. אנחנו רואים שעידן דן עומד, פוסע. סדני זלקה הולך על בטוח עם לוגסי, הכנסת כדור טובה שלו, והכדור הזה נעצר, הצלה נהדרת של נדב זמיר. הפועל חדרה התקרבה של הראל שלום, האם היתרון בדרך חזרה להפועל חדרה? 67 דקות כאן בטדי. הנה הבאה, וזה טוב, אבל יש את נדב זמיר בשער. ביטון, יפה מאוד אופן ביטון, תקיפת כדור חכמה. אם חדרה רוצה להפתיע, היא צריכה לעשות את הדברים הרבה יותר מהר. ליאור רוקח מתמהמה ומאבד את הכדור, ויש חמישה אדומים שחורים בהתקפה הזו. דור סדריק עובר, עכשיו ההזדמנות, דור מחכה ומועד מחוץ. דין דון צלצלו הפעמונים, כי דון סדריק הראשון מוביל את המתפרצת, ודן מחכה ומחכה, הולך על בטוח, יש לו רוגל שמאל נקייה, חיפש את הפינה הרחוקה. אני חושב שסדריק דון יכל לעשות את זה לבד עם רגל שמאל שלו, אבל פה השהות הייתה במטרה לדייק. עדני, לוקח, עובר, מוכשל! הייתה שם עבירה! זה כמובן ייבדק אצל שופט המסך. באים בטענות, השאלה אם זה היה מחוץ לרחבה. הם הולכים לספוג שער בצד השני. ואם זה מחוץ לרחבה זה לא רלוונטי, אבל זה היה מאוד גבולי. עכשיו חוזז, שולח את זה. הוואקה נותן, ההזדמנות של הפועל ירושלים, ביטון מחזיר להוואקה, והוואקה לא מוצא שחקן פנוי. וההתקפה הזו מסתיימת, אבל תתחיל מחדש. עם שחר סיבר. הידיים למעלה, מול פריד, מניף את הידיים. כדור עומק להולנדי, שבועט את זה, ויש שוער בשער, לויטה.
לא מתיישב מול הכדור המתגלגל של ילדה. עוד שש דקות. עידו לוי. עוד מעט נוכל לראות מה בדיוק היה שם. התחושה שלי בכל מקרה שגם אם היה זה היה מחוץ לרחבה. ניסים שוב להגיע עם אופק ביטון. ביטון חוסס, נתן קטנה לכדור, אבל זה לא מספיק. עידו לוי אדיר, הוא מחלץ את הכדור, הוא זורק את הכדור הזה לשטח. גוויזר, גוויזר, מביט ימינה ושמאלה, ומנסה לבעוט, זה חלש מדי. אופק ביטון. כדור שהיה מיועד לאינושיהו, אבל לא הגיע לכתובת. הנה הראל שלום. טרוסט. טרוסט, יכול לבעוט. יכול לבעוט. אבל העדיף את המסירה הזו. הנה הבעיטה הזו. של פרסקי. בכל מה שקשור ברצון לנצח, חדרה כהרגלה הייתה אחראית יותר במשחק ההגנה, מתפרצות טובות מאוד וחלוקת נקודות צודקת.